הסיפור שלהם. גם העגל לא נעול. לא, שברת אמנו רגע, היה נעול. אני מציב הם עושים בשנייה. זה עבר כך, אני אסת אותו. עכשיו הם צריכים לצאת רברס, נכון? כן. בוא נראה אם יצאו רברס או עם הפחזית. אם הם יוצאים רברס אז הם לא נכנסו לתוך החניון. לא, הם לא נכנסו לחניון, זה בטוח. כן, הנה הם יוצאים רברס. הנה הם יצאו אותו והם הולכים. עכשיו בשעה הזאת לא תוכל לראות אם הם פנו ימינה במצלמה. הם פנו ימינה, ראיתי כבר.